הערב נדון בשאלת מעמדה של האישה הפלסטינית בישראל. לשאלה זו היבטים שונים. כל אחת מהדוברות הערב תתמקד בהיבט אחר הנוגע למעמד האישה הפלסטינית והעולם הסובב סביבה. האישה הפלסטינית בישראל סובלת כידוע משלושה מעגלים של אפליה ודיכוי. ראשית, היא סובלת כמו כל המגזר הנשי בישראל בהיותה אישה. שנית, היא סובלת בהיותה חלק ממיעוט לאומי מוקצה ומופלה לרעה. שלישית, היא סובלת מקיפוח ודיכוי פנימי בתוך החברה הפלסטינית עצמה. לא קל לפרוץ שלושה מעגלים אלה. האישה הפלסטינית צריכה להיאבק מול חברתה, המדינה שבה חיה, ומול המין הגברי כדי לבסס את מעמדה ולהגשים את עצמה. למרות זאת, הכוס אינה ריקה כמובן לחלוטין. מטבע הדברים, אנו תמיד מתמקדים בחצי הריק הבעייתי של הכוס. כיום, ארבע נשים חלוציות, כל אחת בתחומה, אשר פרצו את מעגלי הדיכוי והקיפוח, שהן העדות לחצי המלאה של הכוס. ידברו באופן גלוי ובלי עקבות על שלושת מעגלי הדיכוי. כפי שאתם רואים, הפאנל עוסק במעמד האישה, הדוברות הן נשים, אבל הבחירה הן של הנושא והן של הדוברות היא בחירה גברית כמובן. נתחיל. ראשונות הדוברות היא הגברת שרוק אסמאעיל. שרוק אסמאעיל, דוקטורנטית בחוג לתקשורת באוניברסיטת תל אביב, חוקרת ומנהלת את תוכנית המחקר הרב שנתית בנושא בריאות האוכלוסייה הערבית במרכז סמוקלר לחקר מדיניות הבריאות במיילס ג'וינט מכון רוקדייל. נכון? שרוק עוסקת בפיתוח הנושא של התאמה תרבותית של תוכניות קידום בריאות לצרכים המיוחדים של האוכלוסייה הערבית. בשנים האחרונות הייתה שרוק מעורבת בפרויקטי מחקר לרבות צמצום פערי הבריאות בישראל והתנהגויות סיכון בקרב בני נוער. שרוק היא מלגאית קרן מרשל ויינברג לשיתוף פעולה אזורי לשנת 2004-2005. שרוק שותפה בצוות התכנון של תוכנית ישמעאל ויצחק במזרח התיכון לשיתוף פעולה פלסטיני-ישראלי בתחום הבריאות. שרוק תציג נתונים עדכניים המעידים על מצבם של נשים פלסטיניות בשלושה תחומים מרכזיים: בריאות, בחינוך ובתעסוקה. כמו כן, בהרצאתה תציג את הפערים הקיימים בין נשים ערביות ליהודיות בתחומים אלו ותנסה לנתח אותם. שרוק, בבקשה. ננסה לעמוד באתגר הזה של להציג נתונים מאוד עמוסים ודחוסים לגבי מצבן של נשים ערביות, ומשימה לא פשוטה, ואני אציג נתונים היום ממחקרים שונים שאספתי, שמתייחסים למצבן של נשים פלסטיניות בתחום הבריאות, החינוך והתעסוקה. הנתונים הם חלקיים וכלליים מאוד מפאת קוצר זמן, ואני מאוד מקווה שזה בכל זאת יפרוס בפניכם תמונת מצב לגבי הנשים הפלסטיניות בארץ בתחומים האלו. אני רוצה להדגיש שאני מציגה את הנתונים ואת ההבדלים בין הקבוצה של הנשים הערביות לנשים יהודיות בארץ, אבל בהחלט זה לא זווית הראייה היחידה שאפשר להסתכל על ההבדלים, אבל שוב, מפאת קוצר הזמן, אני לא ארחיב את ההסתכלות על הפערים מזוויות אחרות. אני אתחיל קודם בנתונים דמוגרפיים. קצת רקע, אוכלוסיית הנשים הערביות היא ברובה מוסלמית, כפי שאתם יכולים לראות, 83% הם נשים מוסלמיות, לעומת 9% שהם נוצריות, ו-8% לא שומעים? שומעים או לא? עכשיו? עכשיו? יותר טוב? אז אני צריכה להתקרב למיקרופון. אז כפי שאמרתי, אוכלוסיית הנשים הערביות היא ברובה מוסלמית, 83%, 8% דרוזיות ו-9% הם נוצריות. קבוצת האוכלוסייה הערבית, הנשים הערביות, היא יותר צעירה. אנחנו מדברים על 50% הם עד גיל 19 וכ-4% בלבד הם בנות 65. מאפיין נוסף הוא כמובן שהורי הפריון בנשים הערביות ובאוכלוסייה הערבית, שהורי הפריון ירדו באופן משמעותי משנת 70 עד שנת 90, וזה בא לידי ביטוי, כפי שאתם יכולים לראות, בהתפלגות מספר הילדים בקרב נשים ערביות. אנחנו הסתכלנו על הנתונים האלה בשתי נקודות זמן, בשנת
95 וב-2003. כפי שאתם יכולים לראות, ב-2003 יש לנו כ-15% מהנשים הערביות שיש להם 5 ילדים ומעלה, וכ-24% שיש להם, כ-30%, 32% יש להם ילד אחד עד שניים, וזה לא השתנה כל כך בין השנים 95 עד 2003. וכשאנחנו מסתכלים על מרכיב מאוד חשוב, על התפלגות שנות לימודים בקרב נשים יהודיות לעומת נשים ערביות, אתם רואים שישנם פערים מאוד גדולים, ואני אחזור לזה מאוחר יותר. ונתחיל בנתונים על בריאות. כשאנחנו מסתכלים על המדדים העיקריים בבריאות, שזה תוחלת חיים, תמותת תינוקות ותחלואה, אנחנו מוצאים הבדלים לא מעטים בנשים ערביות ליהודיות בארץ. כפי שאתם יכולים לראות, בשנת 2002 נשים ערביות חיות 4 שנים פחות מנשים יהודיות. כמובן גם גברים, אבל אם אנחנו מסתכלים על נשים יהודיות ומול ערביות, זה מאוד משמעותי. כשאנחנו מסתכלים על תמותת תינוקות, שזה מדד מאוד חשוב בקביעת מצב בריאותה של כל אוכלוסייה, אנחנו רואים שכיום שיעור תמותת התינוקות בקרב נשים ערביות בקרב האוכלוסייה הערבית, שזה כמובן גם משקף מצבן של נשים, הוא פי 2 לעומת הנשים היהודיות, והיחס הזה לא השתנה משנת 55 עד 2001, למרות שהייתה ירידה מאוד דרמטית בשיעורי תמותת תינוקות גם באוכלוסייה היהודית וגם באוכלוסייה הערבית. לגבי נתוני תחלואה, ויש לנו כאן לא מעט נתונים, אנחנו מסתכלים על ההבדלים בין נשים ערביות ליהודיות בשיעורי תחלואה לפי דיווח עצמי, אז אנחנו לא רואים כל כך הרבה הבדלים מלבד שתי מחלות עיקריות. מחלת הסוכרת, ששיעורי הדיווח של נשים ערביות הם יותר גבוהים על המצאות סוכרת, לעומת נשים יהודיות, כפי שאתם יכולים לראות, 13.5% בקרב נשים ערביות, לעומת 4.9% בקרב נשים יהודיות. ואגב, זה גם עולה עם הגיל, זאת אומרת, הבעיה הולכת והפערים גם הולכים ומתרחבים עם העלייה בגיל. נושא נוסף בתחלואה, שזו מגמה מאוד מדאיגה שמתחוללת בשנים האחרונות, זה כל הנושא של עלייה בשיעורי התחלואה בסרטן, ואנחנו מדברים על עלייה של 66% של תחלואה במחלת הסרטן ובגידולים ממאירים בקרב נשים ערביות, לעומת 20% בלבד בקרב נשים יהודיות. שיעורי התחלואה בסרטן השד עלו ב-100% בשנים האחרונות בקרב נשים ערביות, שזה מגמה מאוד מדאיגה. אולם כשאנחנו מסתכלים בטוטל על שיעורי התחלואה בסרטן, בכל סוגי הסרטן בקרב נשים ערביות לעומת יהודיות, אנחנו רואים שהשיעורים הם עדיין נמוכים. כפי שאתם יכולים לראות בשקף, אלו שיעורי ביצוע בדיקות ממוגרפיה בקרב נשים ערביות לעומת יהודיות. אנחנו רואים שבשנים האחרונות שיעורי הביצוע של הממוגרפיה עלו בקרב נשים ערביות, וזה מאוד מעודד, אבל הבעיה הקיימת היא כל הנושא של ההתמדה, והחשש הוא שבעצם נשים ערביות לא כל כך מתמידות בכל הנושא של ביצוע בדיקות ממוגרפיה. אגב, ההמלצה כאן היא לבצע את הבדיקה מעל לבנות 50 ומעלה אחת לשנתיים. נושא נוסף שגם מדאיג אותנו זה כל הנושא של בריאות הנפש. הנתונים האלו לקוחים ממחקרים שעשו גם במכון ברוקדייל וגם במרכז הלאומי לבקרת מחלות. כפי שאתם יכולים לראות בשורה הראשונה, שיעור גבוה יותר של נשים ערביות דיווחו בשנה האחרונה על מצוקה נפשית שהיה להם קשה להתמודד איתה באופן מובהק. וגם הם הרגישו, הנשים הערביות הרגישו במהלך החודש האחרון מאוד עצבניות, יותר מנשים יהודיות, ובצד שני הם הרגישו פחות רוגע ושלווה. כשאנחנו מסתכלים, כל הנתונים שהצגתי לגבי תחלואה בהחלט קשורים מאוד בין היתר להתנהגות בריאות, וכשאנחנו מסתכלים על הנתונים של התנהגות בריאות, אנחנו רואים גם פערים בין נשים ערביות ליהודיות. שיעורי העישון וצריכת אלכוהול בקרב נשים ערביות הם פחות, נמוכים יותר לעומת נשים יהודיות, אולם מצד שני שיעורי פעילות גופנית הם נמוכים יותר בקרב נשים ערביות, ושיעורי השמנה גבוהים יותר. ומה קורה בקרב נערות, שזה העתיד שלנו? אנחנו רואים תמונה די דומה לתמונה של המבוגרות. שיעורי העישון וצריכת האלכוהול הם נמוכים יותר בקרב נערות ערביות לעומת נערות יהודיות.
נערות ערביות גם מדברות על מצב, מדווחות על מצב בריאות יותר טוב לעומת נערות יהודיות. מצד שני, הן עוסקות פחות בפעילות גופנית ומדווחות על יותר בעיות בבריאות הנפש. ולנושא הבא שלנו, הנושא חינוך. וכאן אני אציג את הנתונים לגבי שיעורי הנשירה ושיעורי הזכאות לתעודות בגרות וכן שיעורי השכלה גבוהה בקרב מבוגרים. בשקף לפנינו אנחנו רואים את שיעור הבנות, בנות 14 עד 17 שאינם לומדים בבית הספר בפיקוח משרד החינוך. אנחנו רואים שבשנת 80 שיעור הנערות הערביות שלא למדו, כלומר שנשרו, היה 56% לעומת 14% בלבד בקרב נערות ערביות, ובשנת 2002 השיעור ירד בקרב בנות ערביות ל-11% שלא לומדות, ואחוז אחד שלא לומדות בקרב הבנות היהודיות. אם אנחנו מסתכלים על הפער המוחלט, אז הוא הצטמצם בצורה מאוד משמעותית וירד, אבל הפער היחסי בין בנות ערביות לבנות יהודיות גדל אפילו. וכשאנחנו משווים בנות ערביות לבנים יהודים, לבנים ערבים, אני חושבת שזו התמונה המאוד מעודדת, אנחנו רואים שבשנת 80, 56% מהבנות הערביות לא למדו, ולעומת 42% מהבנים הערבים, ובשנת 2002 מתרחש איזשהו מהפך כאשר יותר בנות ערביות לומדות במסגרת בתי הספר. וכשאנחנו בוחנים את התמונה הגדולה יותר, של תלמידות י"ב ערביות מול יהודיות הנבחנות לבחינות בגרות, הזכאיות לתעודה ועומדות בדרשות האוניברסיטה, אנחנו רואים שיותר בנות ערביות ניגשות לבחינות הבגרות. זה יכול להיות מסבר בכך שבגלל הנשירה היותר גבוהה של נערות ערביות, אז ככל הנראה מי שממשיכות ללמוד הן הטובות יותר ובהתאם גם הן ניגשות לבחינות הבגרות. וכשאנחנו מסתכלים על השיעור הזכאיות לתעודת בגרות, אנחנו רואים שזה בקרב הבנות הערביות קצת יותר נמוך לעומת הנערות היהודיות, ובקרב בנות ערביות שיעור הבחורות שיש להם תעודת בגרות, שיש להם תעודת בגרות שהיא עומדת בדרשות הסף של האוניברסיטה, רואים שזה שליש בלבד לעומת יותר ממחצית מהנערות היהודיות. וכשאנחנו מסתכלים על התמונה לעומת, כשאנחנו משווים את התמונה של בנות ערביות לעומת בנות, לעומת בנים ערבים, אנחנו רואים שהמצב של הבנות הערביות הוא הרבה יותר טוב, כאשר 92% מהם עמדו בדרשות של האוניברסיטה, 92% מהם נבחנות ניגשות לתעודות לבחינת בגרות, לעומת 84 בקרב הבנים, 56% זכאיות לתעודת בגרות לעומת 45 בקרב הבנים, וכשליש יש להם תעודת בגרות שעומדת בדרישות הסף של האוניברסיטה לעומת 28 בקרב הבנים. אז אפשר להגיד שמצבה של הבנות הערביות הוא קצת יותר טוב ממצבם של הבנים. וכשאנחנו מסתכלים על התפלגות שנות הלימוד בקרב נשים ערביות בשתי נקודות זמן, בשנת 95 ובשנת 2003, אנחנו רואים שחלה ירידה, אפשר להגיד די משמעותית, בשיעור הנשים הערביות בעלות 46, בעלות 0 עד 8 שנות לימוד. זה ירד מ-46.6 עד ל-33.9, ובמקביל הייתה עלייה בשיעור הנשים שיש להם 13 עד 15 שנות לימוד, מ-9.6 עד 13.6, ואלו שיש להם 16 פלוס שנות לימוד. ורוב הבנות שיש להם 16 פלוס שנות לימוד הן כמובן במסגרות אקדמיות. אולם כאשר אנחנו מסתכלים על התפלגות שנות לימוד בין נשים ערביות ליהודיות, אתם יכולים לראות את התמונה, די עגומה הייתי אומרת, הפערים הם מאוד, הם מאוד גדולים. ולנושא האחרון, נושא התעסוקה. בנושא של תעסוקה אני לא אתעכב יותר מדי, אבל אני חושבת שהשקף הזה יכול לדבר בעד עצמו. שיעורי התעסוקה של נשים ערביות לעומת נשים יהודיות הן הרבה יותר נמוכות. אנחנו מדברים על 18.5 לעומת 61.8, והמצב הזה לא כל כך השתנה משנת 95 עד היום. שיעור העובדות במשרה חלקית מתוך הנשים המועסקות בקרב נשים ערביות לעומת נשים יהודיות הוא די דומה. אתם יכולים לראות בשנת 2003 28.7% מהנשים הערביות עובדות משרה חלקית ו-26.8% מהנשים היהודיות.
ובמה עובדות נשים ערביות ומה עובדות נשים יהודיות, אנחנו יכולים להבחן בשני הבדלים עיקריים, כפי שאתם יכולים לראות בשורה המסומנת באפור, שיעור גבוה יותר של נשים ערביות עובדות בתחום החינוך, 38% לעומת 19.3% מהנשים היהודיות, ובמקביל פחות שיעור נמוך יותר של נשים ערביות עובדות בתחום של בנקאות ושירותים עסקיים לעומת הנשים היהודיות. וכשאנחנו מסתכלים על ההעדפות לגבי מיקום אזור התעסוקה, אנחנו רואים ששיעור גבוה מאוד של נשים ערביות עובדות ביישוב מגוריהם או בסביבה המאוד קרובה, וזה קרוב ל-70%. אני רוצה לסכם ולהגיד שראינו שישנם לא מעט פערים בין נשים ערביות ונשים יהודיות, כמעט בכל התחומים שאני הזכרתי. חשוב מאוד לעמוד על הגורמים לפערים אלו ולהבין את הסיבות האמיתיות לפערים. הידע הקיים שלנו היום לצערי הרב במחקרים הוא לא כל כך עומד ממש מקרוב ובצורה אמיתית על הסיבות לפערים. חשוב גם לזהות את המחסומים, והם לא מעטים, העומדים בפני נשים ערביות לנשים יהודיות, גם בקבלת טיפול, גם בנושא של השכלה וגם בנושא של תעסוקה, וכל התחומים האלו בהחלט קשורים אחד בשני. אין ספק, כפי שאמרה סוהד, שהנשים הערביות מתמודדות עם מצבי לחץ לא מעטים, הן בהיותן מיעוט לאומי והן בהיותן חיות בחברה יותר מסורתית. וזה בהחלט גורם למצבי דחק, ואנחנו יודעים מהספרות המקצועית שזה מאוד משפיע על מצב הבריאות שלהם, ובהחלט על מצב התעסוקה ועל מצב החינוך. באופן מעשי, ועל מנת לצמצם פערים בתחום הבריאות, וכפי שהזכרתי קודם, בתחום של סוכרת, סרטן ותמותת תינוקות, חשוב מאוד לראות עד כמה מופעלות בקרב האוכלוסייה הערבית תוכניות לקידום בריאות, לקידום בריאות נשים במיוחד, ועד כמה התוכניות האלו עונות לצרכים המיוחדים של הנשים הערביות. בהחלט ישנם פערים בשיעורי תעסוקה שמחייבים בדיקה מאוד מעמיקה לגבי ההזדמנויות של תעסוקה עומדות בפני נשים ערביות ולצורך להרחיב את הזדמנויות התעסוקה. וכפי שראינו, הנשים הערביות מעדיפות יותר לעבוד בסביבה הקרובה לאזור מגוריהם, וזה אומר אולי שצריך להביא את התעסוקה ליישובים הערבים ולא ההפך. תכף נגיע להערות. בצמצום פערים בהשכלה הוא בהחלט המפתח לצמצום כל הפערים שהראיתי, וכפי שראינו המצב של בני הנוער היום הוא לא כל כך מזהיר, במיוחד כל הנושא של עמידה בדרישות הסף לאוניברסיטאות, וזה בהחלט מדאיג ומחייב תשומת לב מיוחדת. ולבסוף, כל הנתונים שראינו גם על הפערים שראינו בקרב נערות ערביות, הן בתחום הבריאות והן בתחום החינוך, הם בהחלט מעידים על הפערים שיהיו בעתיד, ורצוי מאוד להסתכל עליהם בעין מפוקחת ואולי לנסות ולהציל את המצב. תודה רבה. תודה לך שרוק. הדוברת הבאה היא סראב אבו רביעה קוודר. סראב היא דוקטורנטית ומרצה באוניברסיטת בן גוריון שבנגב. סראב שייכת לקבוצת הנשים הבדואיות, אשר לגביהן מעגל האפליה הלאומי והפנים חברתי קשים עוד יותר. מאז מאי 2001 נהרסו 117 בתים של הבדואים בנגב והוצאו צווי הריסה נגד 22,000 בתים נוספים. פעולות הריסה אלו מבוצעות בכפרים הלא מוכרים, בכפרים שזכו להכרה לאחרונה ובכפרים המוכרים. מהסיבה כי התושבים הפרו את היתרי הבנייה. אם כי לתושבים אלו אין אלטרנטיבות אחרות בגלל שאין שום דרך להשיג היתרי בנייה לבתיהם. השלכות של הריסת הבתים הן קשות מאוד על הנשים הבדואיות, שקשורות לבית בקשר הדוק, מאחר וזה מהווה חלק מהמרחב הפרטי שלהן בו הן מספקות את צרכי משפחותיהן. עד שנת 2001 לא הייתה שום מרפאה בכפרים הלא מוכרים, ורק אחרי התערבותו של בית המשפט העליון בעקבות עתירה שהוגשה בדצמבר 1997, הוקמו 6 מרפאות לאם ולילד, שכל אחת מהן כוללת רופא ואחות. תושבי הכפרים המוכרים בנגב יכולים לבקש שירות אמבולנסים רק מהתחנה המרכזית של באר שבע או רהט. בעוד שבכל היישובים היהודים הסמוכים ישנם אמבולנסים שמשרתים את הקהילה במקום. בכפרים הלא מוכרים אין אפשרות לקבל שירות אמבולנסים מאחר והמדיניות של מגן דוד אדום היא לא להיכנס לכפרים אלו. שיעור תמותת הפעוטות בקרב הקהילה הבדואית היא 17.4 לכל 1,000 לידות, בהשוואה ל-6.3 לכל 1,000 לידות בקרב הקהילה היהודית בנגב.
לאור המחסור בתשתיות המים בקרב הקהילות הבדואיות, מתאשפזים בחודש אוגוסט בכל שנה 16,000 ילדים בדואים בבית חולים סורוקה בגלל שסבלו משלשולים בהשוואה ל-5,000 ילדים יהודים. בשנת 2002 הועסקו 1,819 נשים בדואיות בלבד שגרות ביישובים המוכרים, או בערך 13% מהנשים בגיל העבודה באותם יישובים. שרת תדבר על היבט אחד בחייהן של הנשים הבדואיות, היא תדבר על הנשים הבדואיות הראשונות בהשכלה הגבוהה ועל משמעותה של הראשוניות בקרב נשים בדואיות. היא תציג את מקורות הכוח אצל הנשים האקדמיות הבדואיות בנגב, החל מהדור החלוצי של האקדמיות בשנות 70 ו-80, כיצד הושפעו חייהן, איזה מחיר חברתי נאלצו לשלם בכדי לממש את שאיפותיהן ולשמור על ההכרה החברתית. בבקשה, שרה. ערב טוב. אני רוצה לדבר על המשמעות, מה זו המשמעות בלהיות ראשונה, אישה בדואית ראשונה, שבפעם הראשונה יצאה מהכפר או מהשבט ללמוד. אני אתמקד בנשות הדור הראשון של שנות ה-70 וה-80, ששם בעיקר מתמקדות הנשים הראשונות, שהיו כל אחת ראשונה ויחידה, הן מהכפר שלה, אם זה כפר מוכר, או מהשבט, אם זה בכפר לא מוכר, שיצאה אי פעם ללמוד. וכשאני אומרת יצאה ללמוד, הכוונה היא ללמוד בתיכון הלא מקומי, כי לא היו תיכונים באותם זמנים, וגם ללמוד בהשכלה הגבוהה. כלומר, היציאה ללימודים מתחילה עוד מהיציאה הראשונית לתיכון. מדוע ראשונה? מדוע אני מגדירה אותם כראשונות? קודם כל הם ראשונות, מכיוון שבאותה תקופה לא היו בתי ספר תיכון לבנות. נשים, נערות, למדו עד בית ספר יסודי בתוך הכפר, ולאחר מכן תיכונים לא היו. בשנות ה-80 היו שני תיכונים, בשני כפרים בלבד, ונערות נאלצו ללדוד מהכפר שלהן אל כפר האחר, ולכן לא הרבה הלכו ולמדו. והנשים הראשונות שאני אתאר אותה, את חייהן היום, הן בעצם נשים יחידות. כל אחת ראשונה ויחידה בכפר שיצאה ללמוד, אבל זה היה בתמיכת האב. ולכן, מכיוון שהיה מחסור בבנות לומדות, הן הפכו להיות הראשונות. כל מי שיצאה ללמוד באותה תקופה נחשבה לחריגה בנוף, מכיוון שהנראות הציבורית הייתה אסורה על האישה הבדואית, ולכן חלק גדול מאותם נשים נאלצו פשוט לנסוע לצפון הארץ, מחוץ לנגב, וללמוד בפנימיות. החל מתקופת התיכון, שזו תקופת עיצוב הזהות, גיל ההתבגרות, ללמוד בתיכון יהודי, בתיכון נוצרי, בפנימיה שהיא בעלת תרבות אחרת, תרבות שהיא זרה להן, שהיא מנוכרת להן, שהיא זרה לתרבות הבדואית, אבל שם הן לא היו מנוכרות מבחינה מגדרית, מכיוון שהן כבר לא היו ראשונות. יש עוד בנות שהן לומדות והן לא היו חריגות בנוף המקומי, אז הריחוק היה מעין מנגנון הגנה מול מנגנוני הפיקוח הבדואים לאותם נשים. אבל בכל זאת, באותם שדות רחוקים ושדות מנוכרים, הם הרגישו ניכור, בעיקר ניכור אתני, והנשים האלה נאלצו לשמור על תדמית האישה המכובדת, על המודל החיובי של הערכים המגדריים והנשיים של התרבות הבדואית, ולשמור על עצמן מפני כל מיני תומעות של הסביבה היהודית, כמו למשל, סיפרה לי אחת הנשים שהייתה בפנימיה יהודית, שנהוג בגיל ההתבגרות שלכל לכל בת יש חבר, ועניינים, והיא שכנעה את עצמה, היא הרגישה שם חריגה, אבל שכנעה את עצמה באופן תודעתי, שזה לא מהתרבות שלה, זה לא מהמנהגים שלה, ולמרות שהן היו מרוחקות ורוחקות מעיני מנגנוני הפיקוח, הן שמרו על עצמן כדי שלא תצא שמועה רעה עליהן. הקבוצה השנייה זו הקבוצה שסבלה יותר, וזו הקבוצה שלמדה בו זמנית בשתי התרבויות, גם הבדואית וגם הישראלית. זאת אומרת, הם למדו בתיכון המרוחק מהיישוב, אבל הם היו, יצאו וחזרו לעיני מנגנוני הפיקוח. ולכן הם סבלו יותר ממנגנוני הפיקוח הגבריים, ממנגנוני הרכילות, והחובה שהייתה מוטלת עליהן, חובת ההוכחה הייתה הרבה יותר גדולה מאשר הנשים שהתרחקו לפנימיות זרות. בשני המקרים מדובר על יציאה ראשונית ללימודים, החל מתקופת ההתבגרות והתיכון. לגבי המתרחקות, מה קרה איתן? המתרחקות, אלה שלמדו בשדות זרים, גם בתקופת ההתבגרות ובפנימייה,
חזרו, כלומר הם לא חיו את התרבות הבדואית, הם לא ינקו את הערכים של החברה הבדואית. הם חיו חיים של חופש, של אינדיבידואליות, של בחירה עצמית, של עצמאות, והנה הם פתאום חוזרות אל החברה הבדואית, אל התרבות הבדואית שמבקשת מהן להתנהג כפי שמתנהגות יתר הנשים הבדואיות. כלומר להיכנע למוסכמות החברתיות. אותן נשים שהן כבר יצאו כנערות מתבגרות וחזרו כנשים משכילות, אינן יכולות להתנהג לפי הקודים הדרושים מהן. ולכן הן חזרו מנוכרות, זרות, ובעיקר התחושה שהפינה אותם היא תחושה של איש היחוד, והן מכריזות על כך במילים כמו, אני אחת מכם, אבל אני לא כמותכם. כל אחת בנתה לעולם משלה, עם גבולות משלה, ואמרה, זה העולם שלי. חלק חזרו גם עם הלם תרבותי, כלומר, הם פשוט הרגישו עצמם כאילו הן מהגרות אל עולם חדש, שחברת המוצא היא החברה בה התחנכו וגדלו בתקופת ההתבגרות, והחברה הבדואית זו החברה הקולטת שבה הם הרגישו מהגרות זרות. הנשים שלמדו במרחב הציבורי השבטי הקרוב, הלא מתרחקות, הן סבלו יותר ונאלצו יותר לשמור על תדמית האישה המכובדת ולהוות רול מודל חיובי, להיות מודל חיובי עבור יתר הבנות, מכיוון שמנגלוני הפיקוח הגבריים ערבו להם בכל פינה והתנגדו, הקהילה התנגדה, מכיוון שכל יציאה ראשונית של אותה אישה, של כל אישה, לובטה במאבק קשה של האב מול השבט או מול המשפחה או מול הכפר. כשהיה אחת הנשים סיפרה לי כשהיה צו במרכאות, צו איסור של קהילת האבות שאף בת לא תצא ללמוד, אותו אב אמר, אני שולח את הבת שלי ללמוד, ומי שלא סומך על הבת שלו, שיקשור אותה בבית. ואוי ובוי למי שמתקרב לבת שלי, ובאמת היא יצאה, אבל הייתה צריכה לשמור על עצמה. כדי שאנשים האלה, הקבוצה הזאת, תוכלנה לשרוד ולקיים את רצונן, שזה הרצון ללמוד ולרכוש תעודה ולהיות עצמאיות, הן הוכיחו, כלומר חובת ההוכחה לנאמנותן המוסרית הייתה דרך ארבע דרכים. אני קוראת לדרך הראשונה פסיביות ושתיקה. אותן נשים שהלכו ללמוד גם בתיכון וגם במוסדות להשכלה גבוהה בשנות ה-70 וה-80, היו משחקות את המשחק של האישה או הילדה המכובדת. אם נדרש ממנה לשים מטפחת על הראש כדי שתוכל לצאת למרחב הציבורי, היא תעשה את זה. אם נדרש ממנה לא לדבר עם בנים בבית הספר ולהיות רק בחברת בנות כדי שתוכל להיראות במרחב הציבורי, שזה המרחב הבית ספרי הציבורי או השבטי הזר, היא תעשה את זה. אם נדרש ממנה לא להסתכל למורה בעיניים, למורה בתיכון בעיניים ורק להקשיב ולא לדבר ולא לענות, אז היא תעשה את זה. ואחד המשפטים היותר מאפיינים את הדרך הזו מאחת הבנות, אחת הנשים אומרת, הייתי משחקת את הילדה המכובדת על ידי השתיקה. הייתי הולכת, ופשוט פסיביות, הולכת, שומעת, רושמת, שותקת, מצליחה וחוזרת הביתה. מהם התנהגות שגרתית ורוטינית של, של, של מחזוריות שאין בה שום פעולה, שהיא פשוט מצייתת ועושה, אבל זה מעין משחק של תדמית המכובדת כדי שתוכל להתקדם ולממש את שאיפותיה. ההרגשה, שזו הדרך השנייה או הטקטיקה השנייה של, של הנשים האלה, הייתה בעצם לעשות יותר למען אחרים, רצוי האחר, ופחות למען עצמי. בשלב הראשון הזה, שהן היו ראשונות, וחובת ההוכחה מוטלת עליהן, הן נאלצו לרצות את האחר. כלומר, לעשות מה שאחרים חושבים ומה שאחרים רוצים. כל זה כמובן הפך אותן לסמל חיובי, לרול מודל, לתדמית של סמל חיובי בעיני הקהילה או בעיני נשים אחרות. כלומר, בהתחלה כשהם יצאו הם נראו כנשים לא מכובדות, חלק מהמשפחה הקרובה חיכתה להם בדרך, חיכו להם בדרך, ערבו להם, חיכו שתצא שמועה רעה עליהן, אבל הנשים האלה עמדו בדרישות. והדבר המאוד הכרחי ומאוד חשוב, הם שהם הצליחו לגייס את תמיכת אבותיהן למשימה. כלומר, אף בת לא יצאה בלי שאביה לא אישר לה את היציאה, ותמך בה, וכמובן חלק מהתמיכה הייתה גיוס מסיבי של הבנות לשכנע את אבותיהן. אחת הנשים סיפרה לי שהייתה צריכה, שהתקבלה לאוניברסיטה, הייתה צריכה ללכת למחלקה, לשכנע, להגיד להם שאביה לא מוכן שתלמד באוניברסיטה, כי האוניברסיטה זה מוסד מפחיד, הם לא מכירים, שלומדים בשעות הערב המאוחרות, אין תחבורה ציבורית לכפר, אז המחלקה, עם ראש המחלקה, עם המרצים, הלכו אל האבא לכפר, ושכנעו אותו שהם ישמרו על הילדה שלו, שהם, ראש המחלקה הוא כמו האבא של אותה ילדה. ובשעות הערב היא תשוחרר. כלומר, הממסד כאן דווקא בא לקראתה של אותה אישה.
המחיר שאנשים האלה נאלצו לשלם בשביל המשחק הזה, הוא קודם כל חוויית לימוד לא נורמטיבית. כלומר, הם נאלצו ללמוד באוניברסיטה, אם היו צריכים לעשות עבודות ביחד ולשבת בחבורות, לחלק מהאנשים היה ליווי גברי, כמו שמירה, של בשעות מאוחרות אותו גבר שזה יכול להיות ילד בן 15 או בן 20, או נער בן 17 שמחכה לה שתחזור איתו עם ליווי הביתה, אבל זה מנגנון וזו אסטרטגיה שתסייע לה לשרוד. חלק מהם גם לא הרגישו את חוויית הלימוד הנורמטיבית, כלומר היו באווירה של טרור שאם אני אעשה דבר מה שאיננו מקובל, מיד זה ילך והדבר הזה יגיע להוריי וזה ישפיע על הפסקת לימודיי. המחיר שהם נאלצו לשלם זו הרגשה של פיצול אישיות. חלק מהאנשים הרגישו שהם התנהגו לא כמו שהן היו רוצות להתנהג, והם קלעו את אישיותן בתוך אישיותן. וזה המחיר שהם שילמו, הם שילמו כדי ללמוד, אבל אלה הן טקטיקות ואסטרטגיות שהן מאמצות כדי לשרוד את מנגנוני הפיקוח ולקיים את השאיפה ללמוד. המשותף לשתי הקבוצות האלה היא בעצם הרגשת חוסר קוהרנטיות בזהותן האתנית והמגדרית. שאלה היא, כשהן הצליחו לשרוד את החוויה הלימודית, מה קרה להן לאחר מכן כשהן הפכו להיות נשות מקצוע, כלומר ראשונות בתחום הציבורי התעסוקתי, ולאחר מכן מה קרה להן בתחום הזוגי, שזה הדבר הכי מעניין, אני אגיע אליו בסוף. בתחום המקצועי, כל אחת מהן גם הייתה ראשונה במקצועה, בעיקר מקצועות שנחשבים למקצועות נשיים, אבל בחברה, מכיוון שהן מקצועות ראשוניים, הן נחשבו גם למקצועות גבריים שמפרים את הקודים ואת הנורמות, בעיקר של נראות ציבורית של נשים. ולכן כל אחת מהן נחשבת לראשונה ולמייסדת המקצוע. לרוב היו מקצועות של הוראה ועבודה סוציאלית, יש עוד כמה מקצועות שאני לא יכולה לחשוף את זהותם בפניכם, מכיוון שזה עלול לחשוף את זהותם של המרואיינות. הם התמודדו עם קונפליקטים. אחד הקונפליקטים היה בעיקר עוד פעם נראות הציבורית שמאיימת עליהן מנגנוני הפיקוח, ולכן גם כאן אחת האסטרטגיות שבהן הן משתמשות היא ריחוק. ריחוק כאסטרטגיה שתשמור עליהן, אבל הריחוק כאן במעמדם כנשות מקצוע או כמועסקות, להבדיל מהריחוק, אסטרטגיית הריחוק של מעמדם כלומדות, כאן יש להם בחירה בריחוק. אני אקח עוד שתי דקות מהחמש. יש להם בחירה, הם מנמקות את הריחוק בשיקולים מקצועיים שקשורים למקצוע, ולכן זה מקל עליהם להתרחק. למשל, להיות עובדת סוציאלית ולהיכנס לבתים זרים, זה דבר שלא מקובל על האוכלוסייה, ויכולים לפרש את זה בצורה אחרת, ולכן משיקולים מקצועיים אותם נשים בחרו לעבוד בשבט אחר, וזה היה מקובל על הקהילה. אני אעבור לתחום הזוגי, מכיוון שהזמן מאוד עוזל. אפשר לומר שבתחום המקצועי היה להם כוח רב. הכוח זה בעיקר הכוח המקצועי והידע המקצועי שהיה להם, שאפשר להם לתמרן ולעבוד ולהשתמש בידע המקצועי באופן מאוד חופשי ועצמאי. מה לגבי תחום הזוגיות, הנישואין והאהבה האסורה? זה פרק שאחד הפרקים בדוקטורט שלי, הפרקים מאוד חשובים, זו הכותרת שאני קראתי לזה. אותן ראשונות שיצאו ללמוד, הן מחולקות למספר קטגוריות. אני לא אמנה את כולן, אבל חלקן זה הגיבורות הטרגיות, הן דומים להן, ראשונה משונה ועוד. ואני רוצה להתמקד בכמה קטגוריות, אבל אני אתחיל מהן דומים להן. אותן נשים שיצאו ללמוד והיו ראשונות, חלקן גם היו נשים ראשונות משכילות מבין הגברים. לכן כשהם חזרו לקהילה, לא היו שם גברים שמתאימים להם ברמת ההשכלה, ברמת ההתנהגות, או גברים שפשוט מאוד יתמכו בהם מבחינה זוגית. ולכן אחת הנשים שמתארת את עצמה ואומרת, אני הייתי כמו פרח המדבר שכולם רצו לקטוף אותו, אך כל כותפי הפרחים היו מסורבים. למה? כי אף אחד לא התאים לה. היא רצתה מישהו שיתמוך בה, שיעניק לה את אותו חופש ועצמאות, שאביה נלחם עבורה עליהם, נלחם עם כל השבט, אז היא לא מוכנה לכלוא את עצמה בזוגיות לא תומכת. ולכן, לאחר שכמובן הגיע לגיל המופלג במרכאות 23 באותה תקופה, אביה החליט להשיא אותה לאדם שהיה מעוניין בה ורצה אותה, אבל היא לא רצתה אותו. ובלי דברה היא נישאה לו. ולאחר שני ילדים היא ראתה, במהלך התקופה היא גם ילדה והיו נפרדה וחזרה, והיו גם ניסיונות להחזיר אותה עד שהגיעו מים עד נפש, והיא ראתה שאותו גבר, וכאן נכנסות קבוצת הנשים, שניסו לגברים מתוך בחירה או לא בחירה, אבל אותם גברים לא היו תומכים. הם לא יכלו לסבול את זה, ואתם
אנשים בטח מכירות את זה, שהאישה יותר משכילה מהם, והם אוימו, היו מאוימים מההשכלה והעצמאות של האישה, ולא רק זה, לפתאום האישה לא מקיימת את המודל הנשי המסורתי הנהוג באותה תקופה, כי כך היה נהוג, וזה המודל שהיה נראה לאותם גברים. ואותם גברים דרשו וביקשו להצר את צעדי הנשים. ולכן אותם נשים, למרות שלא הייתה להם זוגיות תומכת, ולמרות שהעדיפו את עצמאותן על פני אותה זוגיות, שבתרבות הבדואית יכולה להתפרש כמוסד הנישואין, כמשהו שמגן על האישה ונותן לה עצמאות, הם החליטו לוותר על הזוגיות ועל המוסד הזה שנקרא נישואין ותמיכה והגנה, להיות גרושות, חד-הוריות ואפילו פרודות, העיקר לא לוותר על החופש והעצמאות עליהם הם נלחמו. וכאן הגבורה שלהם. והם החליטו גם חלקן לסבול את התיוג של להיות אישה גרושה או חד-הורית, אבל לא לחיות עם חוסר עצמאות. המודל השני, או הדוגמה השנייה, זה הנושא של האהבה האסורה. ומה זו אהבה אסורה? אהבה אסורה, אני מתייחסת, כאשר אותן נשים יצאו מחוץ לכותלי השבט, הגיעו למוסד האקדמי, ושם הכירו גברים בדואים, אבל הם מחוץ לגבולות השבטיים המותרים. אני אפרט את זה אחר כך אם אתם רוצים מה זה הגבולות השבטיים, אבל אין לי זמן. ולכן אותם נשים התאהבו, היו להם רגשות, התאהבו, הייתה שם אהבה, היה רומן, אבל כשהגיעו לתכלס ורצו להינשא, הם לא יכלו, מכיוון שהגבולות אוסרים את זה. ולכן אותם נשים, ואני סיפור של אישה אחת שהחליטה לברוח עם אהוב ליבה, מבלי לומר לאביה, וכשיצאה בלילה מול חבל הכביסה, הגלימה של אביה השחורה, העבאיה, הייתה תלויה על החבל, והיא אמרה לה, היום אני הולכת ללכלך אותך, היום את תסבלי, אבל ברגע האחרון היא התחרתה. היא נסוגה לאחור, כי היא חשבה על אחיותיה, ועל בנות דודה, ועל הבנות בכפר, מה יקרה להן אם היא תצא ותפר את הדבר שאסור לעשותו. ולכן המשפט שמאוד חזק שהיא אמרה אותו, היא אמרה, אני רצחתי את רגשותיי כדי שאהיה גיבורה בעיניו, בעיני אביה. אותם נשים לא היו מוכנות להכניס את האב למאבק נוסף, מאבק מאוד קשה מול השבט, ואולי אפילו להיות מנודה מהשבט, וכאן הם ויתרו ונסוגו, וכדי לא להכניס את האב לאותו מאבק שעלול להיות מאבק מאוד קשה, אבל בכך גם לשמור על התדמית שלהם. ולכן נשים האלה ויתרו על הרגשות, וחלק מהן אולי גם ויתרו על האפשרות לממש את עצמם זוגית, אמהית או רגשית. העיקר במצב הזה, אבל הם לא ויתרו על העצמאות. ולכן האלטרנטיבה של לוותר על הרגשות הייתה לא לוותר על זוגיות תומכת. זאת אומרת, אם אני ויתרתי על אהבה אסורה שבמשך שנים הייתה לי, אז לפחות אני לא אצא פריירית, ואני אתחתן עם מישהו שהוא יאהב אותי, שייתן לי את העצמאות, שייתן לי את החופש, לא, אני לא צריכה לאהוב אותו. והמנגנון ההתמודדות של אותם נשים הוא התמודדות תודעתית של פיצול רגש משכל. כלומר, הם פעלו בצד השכלי הרציונלי, שזה דבר מאוד קשה לעשות. אני לא יודעת כמה נשים בחברה הישראלית יכולות לעשות את הדבר הזה. ולכן המחיר היה זוגיות תומכת, אבל לא אהבה. אני רוצה רק לסכם ולומר שאומנם מחקרים מראים שהמקום של האב בחברות מסורתיות, בחברות שבטיות, כמו החברה הבדואית ובחברות בדואיות אחרות בעולם, מקום של האב הוא מאוד הכרחי, הוא מאוד נחוץ, אבל אני טוענת אחרת. מקומו של האב הונח במקומו, אומנם במקום הראשון שנתן להם את נקודת הזינוק הראשונה לצאת וללמוד, אבל כאן, במקום הכי כואב, והכי נחוץ, והכי הכרחי, כאן האב לא מילא את מקומו. נכון שמופעלים על האב לחצים, אבל אני סבורה שכמו שאחת המרואיינות אמרה והתאמתה עם האב, אבל אחת מתוך 20, דור הראשון שהן מאוד ספורות, אמרה לו, למה אתה לא יכול להיות כאן ראשון? אתה שלחת אותי להיות ראשונה בלימודים, שלחת אותנו לפנימיות, פתחת את העיניים שלנו. למה פה אתה לא יכול להילחם עבורי? אבל רק אחת מתוך כמה. אבל אני רוצה לסכם ולומר שההתנהגות סך הכל הקונפורמיסטית, הקונפורמית הזו של הנשים האלה, זו האסטרטגיה שנועדה לשמור עליהן בתוך המרחב הציבורי הזה, המרחב האסור, שהם בעצם הפכו אותו למורחב מוגן יותר בעזרת ההתנהגות הזאת, והן בהתנהגות המכובדת הזו, בעיקר בתחום הזוגיות והנישואים, הן שידרו לקהילה המתנגדת שאישה שיצאה ללמוד ויצאה למרחב הציבורי והתרחקה וחזרה, בעצם לא הפרה את הנורמות, ובזכות ההתנהגות הזו והוויתורים הכואבים בעיקר הרגשיים, הנשים האלה נוצר דור שני של נשים לומדות.
ואלמלא ההתנהגות הזו של דור הראשון, לא היה נוצר דור שני של נשים לומדות. ואני רוצה רק לסכם במשפט אחד, פתגם, משפט של נוואלה סעדאו, שהיא אומרת, נשים משלמות ביוקר את חירותן וכבודן כדי לציית לחוקי הנישואין והמערכת הפטריארכלית השלטת בחברה. נשים משלמות מחיר יקר כדי להיות חופשיות ולברוח מהשליטה. בחרתי לשלם מחיר כזה ולהיות חופשייה מאשר לשלם מחיר ולהיות כלואה. בכל מקרה, אנחנו עדיין משלמות מחיר. אז מדוע לשלמו עבור עבדות במקום חירות? תודה. אוקיי, הדוברת הבאה היא פאטמי קאסם, דוקטורנטית במחלקה למדעי התנהגות באוניברסיטת בן גוריון שבנגב. פאטמי תביט במבט ביקורתי פנימה אל תוך החברה הערבית. היא תסביר מדוע ממעיטים להסתכל פנימה ותבדוק את תקפותם של טיעונים הדוחים ומונעים הסתכלות פנימית ביקורתית, כגון שזה זמן לא מתאים או שהמאבק הלאומי דוחה את המאבק המגדרי. פאטמי תסביר מדוע היא חושבת כשתיקה בעניין דיכויין של נשים כמוה כהשתתפות במעשה. בבקשה פאטמי. נתבקשתי על ידי דוקטור עדל מנע, והוא התעקש להעיף מבט פנימה אל החברה, וגם פמיניסטית אל החברה הפלסטינית בישראל, ועל מעמדה של האישה הפלסטינית בחברה. כל ניסיון לדיון ביקורתי שכזה, כל עוד הוא באמת חיובי ומטרתו תיקון ושינוי מעמדן של הנשים בחברה הישראלית, הינו ממולכד ומורכב, הן בשל המציאות של הנשים הפלסטיניות, של הנשים הפלסטיניות כחלק מחברה בפרספקטיבה היסטורית שהופסה ב-48, שנעשתה לכל החברה פמיניזציה, ועדיין נאבקת על הלגיטימיות והשוויון שלה בתוך החברה הישראלית, אבל גם היום כחלק מחברה שברובה המכריע הם מוסלמים, והאסלאם והמוסלמים בעולם הגלובלי מאוים ובמבוקר ועוין להן. הדילמה הגדולה במצב הזה הוא האם באמת לא להביט או שכן להביט ולהסתכל, ובאופן ביקורתי כמובן, ואיך אני יכולה להסתכל לתוך פנים החברה הערבית שלי ולא לשמש, המילים שאני הולכת להגיד אותם עוד מעט, לא לשמש אחרים בכדי לנגח את החברה ולהנחית אותה בעצם ואת ערכיה. זאת דילמה לא פשוטה שאני עומדת מולה. עכשיו, אני בכל זאת במקום שרוצה להגיד אין מקום מתאים או לא מתאים להביט פנימה ולבקר את מצבם של הנשים, בעיקר הנשים הערביות בתוך החברה שלי, ואני כן רוצה לנסות להביט פנימה ולבקר. אבל באמת זה קשה, וזה קשה מכיוון שהחצים כשאני מתבוננת פנימה הם מכוונים לאנשים שאני אוהבת. הם מכוונים לאבא שלי, הם מכוונים לאח שלי, הם מכוונים לבן שלי ולבעל שלי וגם לאמא שלי, כחלק בסופו של דבר של החברה הפטריארכלית המדכאת אותי כאישה. עכשיו, החשיפה הזאת, החשיפה של הכביסה המלוכלכת של הקרובים ורבים, היא בוודאי לא תעשה, ודאי שלא תעשה על ידי אישה, וכפי שאמרתי, טענו לא על ידי אישה בזמן הזה. אבל כפי שאמרתי, אני רוצה ממש לחזור ולהגיד שאין זמן מתאים יותר מאשר הזמן הזה. עדיין בו נשים ביום יום מוכות, נשים נרצחות, נשים נשלל מהם זכות, כפי ששמענו מסתרב, נשללת מהם זכות בסיסית ביותר לרכוש להן השכלה. היום
אז אין יותר זמן לדעתי מתאים מזה בכדי לבקר את החברה ולהביט פנימה. ההיסטוריה מלמדת אותנו, או תנועות לאומיות מלמדות אותנו לשחרור, ובוודאי השחרור לא היה של נשים, מלמדות אותנו שנשים השתתפו במאבק ובסופו של דבר מצאו את עצמם מחוץ לזכויות שנהנו מהם גברים לאחר שהמדינה הלאומית המודרנית נוצרה, והיו צריכות להמשיך במאבקים שלהם לאחר מכן בכדי להיות לזכות בשוויון זכויות אזרחי כמו הגברים בתוך החברה. ובגלל זה עוד יותר נחוץ לדעתי גם עכשיו להמשיך ולבקר פנימה, למרות שדרך אגב אותי כפלסטינית במדינת ישראל לדעתי הרבה יותר קשה למאבק עכשיו בתוך שוויון גם אזרחי גם בתוך החברה שלי מאשר לעמותותיי או חברותיי הפלסטיניות שעדיין נמצאות מחוץ למסגרת, עדיין אין להם מסגרת מדינה. אני חושבת שבתוך מסגרת מדינה הרבה יותר קשה להיאבק מאשר במדינה שעדיין בתהליך של התהוות, כי המאבק העכשווי של הפלסטיניות למאבק מחוץ לגבולות ישראל, אני חושבת שהוא לא ריברסל, הוא לא יכול להיות אחורה. מה שהן משיגות עכשיו, הן יכולות לקבוע את זה כעובדה קיימת, ואני מקווה שהן יצליחו. ובכל זאת נחזור למצב של הפלסטיניות של הארץ שלנו. יש שלוש מגמות מרכזיות ביחס לנשים שמתקיימות היום בתוך החברה הישראלית. יש את המגמה של שכאילו היא לא רק של בלד אבל היא ברשותם של בלד, או שהיא מנהלת את השוויון או מנסה להיאבק ומשתמשת בשיח הלאומי. הוא לדעתי שיח מאוד אליט, עדיין בלד, והשיח שלה כלפי נשים הוא לא כל כך ברור והוא לא ליברלי כמו השיח שברמת הסיסמה של חדש, הוא גם אליטיסטי ולא ברור, הוא מגמגם. השיח השלישי הוא השיח האסלאמי, השיח של התנועה האסלאמית, והוא שיח לא כל כך אליטיסטי, הוא דווקא מלמטה ומלמעלה וההפך. ומה שמעניין בשיח הזה שמשתתפים בו אנשים שהם לא מנויים על החברה המוסלמית. והוא גם שיח שהכי גדול והכי רחב בתוך החברה הישראלית, למיטב ידיעתי. בשלושת השיחים האלה, כאילו בשלושת התנועות הפוליטיות האלה, לנשים עדיין אין, לא זכו לשום ייצוג, לא במוסדות התנועות ולא במוקדי קבלת ההחלטות. קולן של הנשים נעדר, וכמובן האג'נדה שלהם. עכשיו האג'נדה של הנשים היא לא צריכה להיות רק האג'נדה של הנשים, היא צריכה להיות האג'נדה של כל האינטלקטואל, של כל החברה, בעיקר של המנהיגים הפוליטיים, הדתיים והחברתיים של החברה. ולדעתי אותם אנשים אינטלקטואלים, מנהיגים, המשכילים הראשונים של החברה הפלסטינית, הם יותר מאוימים על ידי האישה המשכילה ומבולבלים. זה הטיעון שלי בעצם, ובגלל הבלבול הזה ובגלל האיום הזה, נשים משכילות, נשים שרוכשות להן השכלה במוסדות להשכלה גבוהה, הן חשופות יותר לאלימות מצד הגברים בחברה שלהם, והאלימות הזאת היא אלימות סימבולית וגם אלימות סמלית. עכשיו, כאשר הנשים
מגיעות למוסדות להשכלה גבוהה ונחשפות לרעיונות פמיניסטיים, לרעיונות ליברליים, הם בדרך כלל מזדהים עם הרעיונות האלה, והם הם נוטים לאמץ חלק מאוד גדול עם הרעיונות האלה. הגבר המשכיל, ביניהם גם המנהיגים שצמחו היום, המנהיגים של החברה הערבית, צמחו באותם קמפוסים, צמחו באותם מרחבים אקדמיים, מהדקים את השליטה והפיקוח על אותם נשים משכילות. וניסיונות אלה מתבטאים, כפי שאמרתי, באלימות פיזית, אלימות סימבולית, ברכילות למשל, שימוש במנגנון הרכילות בתוך הקמפוסים, לשלוט ולפקח על הסטודנטיות הערביות. כל ניסיון להפר או להתמודד עם מנגנוני הדיכוי של החברה של האישה מול הדיכוי הפטריארכלי, לפעמים נתקל, אני אביא דוגמה, למשל, מהבעל שלי כל הזמן אומר לי, כשאני מתמודדת איתו באיזה נושא שאנחנו מתווכחים עליו, אני נהיית פמיניסטית, אוקיי? המשמעות של נהיית פמיניסטית היא למעשה, מה הוא רוצה להגיד לי? הוא רוצה להגיד לי נהיית מערבית. זאת אומרת, העולם האקדמי הזה אליו נחשפת, הוא קלקל אותי בין סוגריים, ואני נהיית מערבית. אבל המערבי כאן הוא הרבה יותר מורכב. המערבי כאן יש לו ייצוג בשתי רמות. יש לו ייצוג במידת החופש היחסי, כמובן. האישה המערבית לקחה לחייה ולגופה, ויש לו ייצוג של מדינת ישראל כמסמלת, מייצגת את העולם המערבי. ומדינת ישראל במקרה הזה היא המדינה שעוינת לו ולה, כאילו לכל החברה. ואז המערביות הזאת היא הופכת להיות הרבה יותר טעונה, ויש לה רבדים של משמעויות לגבי ואם אני מייצגת את המערביות, כמובן אני יכולה גם לסכן במידת החופש שאני דורשת לעצמי, או לפחות להתעל נגדי כאישה שאני משתפת פעולה או סוכנת של המערביות הזאת, ואני משתפת פעולה עם האויב, ואז ככה אני סוכנת את המערביות. במקרה הזה, כסוכנת המערביות, הוא יעני סוכנת המערב, והמערב שעוין אותי כפלסטינית, אבל המערב היום הוא הרבה יותר גדול ומורכב, הגלובלי שעוין אותי גם כמוסלמית, זאת אומרת, עוין אותנו, האותי והאותנו הוא הרבה יותר, הופך להיות יותר מורכב. מכיוון שאין לי זמן, או לא רוצים לתת לי זמן, אני רוצה להגיד, אני מאוד אהבתי, למרות ש, ואני כתבתי והתאמצתי בשביל להגיד לכם את זה, ואני ממש רוצה להגיד לכם, סחר חליפה היא אחת הסופרות הערביות משכם. היא כתבה על הקושי שבעצם היא מתמודדת מול האלימות במשפחה, והוא נגע לליבי ואני רוצה לשתף אתכם בו. והיא כותבת, מתארת המצב בו סמר, אחת הסטודנטיות באחת האוניברסיטאות בגדה, נתקעה בקרפיו, סגר, אוקיי? והיא לא חזרה הביתה וישנה מחוץ לבית כמה לילות ולא חזרה. והיא כותבת ככה, אחרי שהיא חזרה, אמא שלה מקדמת את פניה, איפה היית? מה עשית לנו? איזה בושות? מה נעשה? מה נגיד לאנשים?
וכך היא אומרת, אני רוצה לקרוא את זה בערבית, ואחר כך אני תרגמתי, כמובן בתרגום אני לא יודעת. ואפקת, והיא נרדימה, לאחר שאימא שלה, היא קיבלה את המנה הראשונה מאימא שלה, היא הלכה ונרדימה. ואפקת על היד תהוזה, ואסוות סייח תמלטם. וין קונתי? ואמה תשדה ללחלף ותסיח. كانت في مهمه اتركها ايت مهمه واخذ يلطمها دون وعي على وجهها وعلى راسها وعلى ظهرها وكان ينفخ ويتنفخ يا بنت العرس والله لا اشرب من دمك لم تصرخ ولم تبكي لم تفتح فمها بكلمه ولم تقاوم حين ضربها الجند قاومت ورفعت يدها بالخشبه وباي شيء يصلح للقذف وقذفتهم به هي اني اترجم هي اتقررا توخ كده نيور وخبطات لكل الصرخات ايفو هيت ذا ال هيو الصرخات של اخيها ايما اخذا ات اخيها سحبه اوتو اخورنيت وامرا له تعزوف تعزوف اوتا لمرض صوت هو همشيخ لخبط لخبط بفنيها بروشا وعلى جبا תוך שהוא מתנשף וצועק, יא בנת אל-ערס, וואלה, לשתות מדמך, אני לא יודעת איך לתרגם את זה. היא לא פצתה פה. זה, אמרתי, זה העברית היחידה שהיהודים יבינו בלי תרגום. כאשר היכו החיילים, היא התנגדה והרימה עץ שהיה מונח לידה על מנת להתגונן ולהקות בהם בחזרה. ההשפלה והכאב של סמר, מצביע מעל הכל על הכאב כאשר בא מאנשים דווקא שאנחנו אוהבים. עכשיו, אני, את האמת יש, היה לי עוד רעיון לפתח בקשר לפתרון ואיך אני חושבת, אבל בכל זאת לא עלה אתכם, אם יהיו שאלות אני אתייחס. אבתיסאם, תסבירי לנו איפה נמצא גן העדן וכיצד בדיוק איבדת אותו. ערב טוב לכולם. לפני הגן עדן ואיבדתי אותו, אם אני אתחיל לדבר עכשיו על גן עדן והאיבוד שלו, נראה לי אני גם מלך לאיבוד, אני רק לפני הכל, כל כך הייתי מרותקת מהשיחה של אנשים פה, ואני חייבת פשוט להגיד משהו שלפחות מה שחוויתי בעצמי, וגם מה שאני חווה כבמאית, דיברנו על דיכוי, ודיכוי נשים, ושמעתי שזה קורה בדרך כלל דיכוי של גברים לנשים, ולא שמעתי פה, או לא יודעת, אולי זה יעלה מתישהו, לפחות אותי זה ריתק או דהים אותי כל פעם מחדש, לא רק מתוך חוויה אישית שלי, שכאילו מי שדיכא אותי או ניסה לדכות אותי, או מי שהיכה אותי מתישהו זאת הייתה אימא שלי ואף פעם לא אבא. ובסרטים שנגעתי בהם, בכל הסרטים שלי, הדוקומנטריים, בשנתיים האחרונות עשיתי שלושה סרטים במקומות שונים. סרט הראשון זה היה בפרדיס, בכפר שגדלתי בו, וזה סרט אישי. סרט השני זה בכפר ג'יסר א-זרקא, הכפר היחידי שנשאר ולא גורש ב-48. שנשאר על חוף הים. והסרט השלישי זה סרט בדל שמצולם בכפר קרה. ובשלושתם זה הדיכוי הוא נעשה דווקא על ידי נשים. אמהות, סבתות, אחיות. ולצערי או לשמחתי דווקא זה... הגברים הם לא כל כך דומיננטיים בסרטים שלי. זה בטח ובטח מתוך הבחירה, אין להם כל כך נוכחות בסיפורים, לפחות שאני בוחרת להציג אותם, אבל העניין הוא שהמעגל הדיכוי, אין לי ספק שהוא מתחיל בזה שאנחנו במדינת, אנחנו נכבשות, ובטח ובטח זה מתחיל בגברים, אבל המעגל השני, לי ברור שזה נעשה
על ידי נשים שמדכאות, נשים שהן יותר חלשות מהן. אז זהו, זאת ההערה שלי שרציתי להעלות אותה. אולי אני אנמק במשהו קטן, שתמיד מי שמתנגד שהבת תלמד, לפחות בחברה שגדלתי בה, חברה כפרית, ראיתי מי שמתנגדת ראשונה זאת האימא, ומתנגדת שהבת תלמד, ומי שתומכת שהבת שלה תתחתן כל כך מוקדם בגיל נורא צעיר, זאת גם האימא. אז למה גן עדן נאבד? שאלה שלך. גן עדן, פרדיס זה גן עדן בערבית. נאבד. כל סיפור ילדות נפלא, לפחות שאני חוויתי בעצמי. חשבתי כל הזמן שאני חיה בתוך כפר שהוא באמת גן עדן, הכי יפה בעולם. אם היה במדינה אחרת, היה יכול להיות גם משך תיירות, אבל זה לא קורה. זה מקום מאוד עני. לא שייך לשום דבר, אבל הוא נמצא על הר הכרמל, צופה לים, לים, שתי דקות אני בתוך הים, עם בגדים. ומבחינתי היה כל הזמן גן עדן. עד שעשיתי את הסרט הזה, אז הבנתי שזה לא, זה לא בדיוק זה. המסע בעצם של עשיית הסרט זה תובנה ובגרות מבחינתי, שהבנתי שזה לא, שזה לא ככה. לא נורא. מה? כן, אם יש שאלות או משהו, אני אחרי הקרנה אהיה פה, מי שירצה לראות, אז בכיף. אנחנו נפתח את הדיון היום לשאלות הקהל, ואני בטוחה שיש הרבה שאלות, כי ארבע הנשים היו מאוד מעניינות. אני גם מתחיל מהפוך בתשובות. תובנות אחרי הסרט, אמרתי בעיקר התבגרות. עשיתי את הסרט לפני 3 שנים, והיום אני מסתכלת על זה, אני אומרת, אוי ואבוי, מה עשיתי? כאילו, איפה הייתי בכלל? אבל אין מה לעשות, זה תהליך שלי. אבל אחד הדברים שבעקבות הסרט, הצעד הכי חריף, בוא נקרא לזה, שקמתי ועזבתי את הבית של ההורים שלי כשאני עוד לא נשואה, שזה היה הלם טוטלי לבית, וגם לי, לא רק להורים, אבל זה מין תהליך כזה שבחורה ערבייה לא יכולה לעזוב את הבית של ההורים ולצאת לעצמאות שלה אם הגבר לא לוקח אותה לבית שלו. אז מה? אמרתי אלן כן שמשפחתה בקרי. סליחה, אני מבקשת. אנחנו נעלנו גם הערות וגם שאלות, בבקשה. אז זה אחד הדברים שהמשכתי לעשות סרטים. דבר שני, לגבי הסרט בדל, זה סרט על נישואי החלפות. זה אח ואחות, כשבחורה ערבייה רווקה נשארת בבית של ההורים ולא מתחתנת ומתבגרת, כמוני, מעל גיל 27 לנשואה, זה בעיה. צריך שאח שלה פשוט יגאול אותה מרווקותה, ויוצאים לחפש שידוך למשפחה שיש להם אותם תנאים, שהבחורה רווקה וכל מיני סיבות שהחברה מסמנת אותם, כלומר אם היא מתבגרת או היא לא יפה מספיק, או יש לה בעיה גופנית, אז למרות שלי גם הציעו בעדל בשלב מסוים, למרות שאין לי בעיה גופנית, אבל אני בגרתי, ולא הסכמתי לבדל, שזה אומר לצאת עם אח שלי לחפש שידוך אצל משפחה שיש להם אותם תנאים ולהתחלף. והמחיר של הבדל הזה, אם זוג אחד מתגרש, מאלצים גם את הזוג השני. עכשיו, בדרך כלל, אני אגיד לך יותר מזה, יש משפחה, המון ששמעתי בתהליך התחקיר, שנשים שלא נכנסות להיריון. אז אם זאת היא לא נכנס להיריון, והשנייה נכנס להיריון, או שאתה מכניס את זאת להיריון,
או שצריך פשוט למצוא פתרון, בדרך כלל זה עולה בגירושים. סרט בדר הוא עוסק יותר, אצלי לפחות זה לא, אני עליתי קצת מדרגה כמו שאני עושה את זה לפעמים, זה נישואים של אבא עם בת שלו בבדל. זה אומר אבא אלמן, בת שלו מתבגרת, בת 21, הוא חייב למצוא לה חתן והוא גם חייב אישה. והסרט הוא מסע של שידוכים בשביל למצוא לה אבא אישה ולילדה חתן. ומי שמפקח על כל העסקאות האלה זאת הסבתא, בת ה-67, שבעצם יש לה 10 ילדים, שכל הילדים שלה חיתנה בבדל. 5 בנים ו5 בנות. זה אומר 20 בני אדם, 10 זוגות, כולם נישואים בבדל. זה אומר בלי אהבה. אז כרגיל. הסרט הוא יהיה בירושלים עכשיו, הוא פשוט זכה בפרס רוח החופש לפני שנה על סמך תסריט, והוא יהיה מוכן עכשיו בפסטיבל ירושלים הבינלאומי, עוד חודש, אתם מוזמנים לבוא. ג'יסר זרקה, אני לא יכולה להרחיב לדבר על הסרט הזה, כי פשוט יש אנשים שלא ראו אותו, אבל אני יכולה להזכיר לך את הסצנת הפתיחה של הסרט, של הלוויה. הלוויה הייתה של רצח של בחור, שרצחו אותו כי הוא הלך ובחר באישה שנייה. אני אשאל אותך, ואולי תתעני, אולי לא תעני, נשים בוחרות להתחתן עם גברים שהם נשואים. אם נשים מחליטות לא להתחתן ולא להיות אישה שנייה, אני חושבת שזה משהו שהוא יכול לפתור את הבעיה הזאת. זה בעיה שלנו. נשים שמחליטות להתחתן עם גבר שהוא נשוי, עם אחת או שתיים. אז מה זה אומר בדיוק? אם אין נשים, גברים לא יכולים להתחתן. דיכוי נשים לנשים, מי ששאל פה, הגברת פה, אוקיי, אני לימדו אותי פשוט להגיד את זה מאוניברסיטאות ונשים משכילות, אז אני אשנה מה שאמרו לי ונראה לי זה מאוד הגיוני. זה מעגל, קוראים לזה מעגל דיכוי, שזה מתחיל גבר, כאילו זה מתחיל בזה שכל מי שחזק מדכא את החלש. הגבר בחברה הערבית, גם בכל חברה אני חושבת בעולם, זה לא רק אצלנו, גבר מדכא את האישה כי היא יותר חלשה ממנה. ואישה מדכאת את הילדה שלה שהיא יותר חלשה ממנה. ומתוך אהבתה לילדה שלה, שהיא רוצה לשמור עליה ולא רוצה שתלמד ולא ידברו עליה בכפר ולא זה ולא זה ולא זה, לא תצא מהבית ותתחתן יותר מוקדם וכאלה, פשוט היא מדכאת הילדה שלה בשם אהבתה לילדה שלא תהיה חריגה במגזר הערבי. אם זה משכנע אותך סבבה, אם לא, אז אנחנו יכולות לדון בזה מתישהו. גם הנשים פה אני חושבת שיש להם מה להגיד את זה. איך התקבלת? מי אמר לי פה איך התקבלת? אני אף פעם לא התקבלתי, כי לא ניסיתי להתקבל. אני לא קל לי, לפחות גם, אני מורה בבית ספר בפרדיס, אני מורה לקולנוע וטלוויזיה, אני כבר 7 שנים, שנה אני מסיימת את זה. את לא שואלת שאלות האם את מתקבלת או לא מתקבלת, כי כל שאלה שאת רוצה להתקבל זה דורש ממך בעצם את האישור של כולם, אז בעצם לא יתנו לך, אז פשוט להיות מה שאת, ולא פשוט ולא קל. ואני לפחות כמו שהגבר שם עם החולצה כחולה אמר, האם אתם האליטה, אנחנו משלמות את המחיר של מה שאנחנו, לפחות אני אדבר בשם עצמי, אנחנו משלמות את המחיר הזה של לחולל איזה שינוי, או להביא קול נשי. אז אנחנו לא כל כך עלית, אולי אנחנו נראות, אבל אני לפחות. אוקיי, תודה רבה. אני בכל זאת רוצה כן להתחבר לאיפה שסימה אבתיסאם. והאם המדכאת היא חלק מחברה? השאלה איזה ערכים יש בחברה? ומה בעצם, מה נחשב לראוי בתוך החברה? איזה התנהגות ראויה, איזה התנהגות נורמטיבית שמחייבת, מחפיפה להתנהגות של נשים ושל גברים? מה שנקרא בשפה קצת יותר מורכבת, הגמונית. איזה רעיונות הגמוניים יש בחברה? יש רעיונות הגמוניים, שוביניסטים, גבריים, שמדכאים גם אישה וגם גבר דרך אגב. והשחרור הוא
אמנם אישה חלשה, השחרור הוא לא רק לאישה, השחרור הוא גם לגבר. זאת אומרת, ברגע שאני מתבוננת בפנים החברה שלי, היא, אני מקווה שאני כן רוצה ליצור מרחב, בו אני והגבר נוכל לזכות בחירות יותר גדולה, ולממש את הפוטנציאל שיש בתוכנו כבני אדם. אני כבת אדם, אני כבת חווה, והוא כבן אדם. אבל חווה ואדם הם שני בני אדם חופשיים. אני לא רוצה להתפלסף על מה זה שוויון ומה זה חירות ומה ההבדל ביניהם. זאת אומרת, אז האישה המדכה או האימא המדכה היא חלק ממערכת יחסים. ברגע שאת באה לאיים על הסדר החברתי הזה ולאיים על מערכת היחסים הנורמטיבית הזאת, בוודאי שהיא תשלוט בך. למה? כי אם היא לא תשלוט בך, אבא שלך יגיד לה, את לא עשית את המצופה ממך נאמנה, את לא עשית תפקידך כאישה בחברה. התפקיד שלך כאימא בחברה לחנך את הילדה שלך להתנהג בהתאם למה ראוי בתוך החברה, ואת לא עשית, והיא תמצא את עצמה בדיוק כמו שמת, כמו שלך, והיא משלמת מחירים שיכול להיות שהיא לא רוצה לשלם. היא בוחרת בעצם, היא לא מטומטמת, היא יודעת בדיוק מה, לדעתי מה היא עושה ועל מה היא ברגנינג ועל מה היא לא, על מה היא מנהלת מסע ומתן ועל מה לא. עכשיו לגבי השאלה של בלד וחדש וזה, מה לא מובן? אין ייצוג של נשים, הרי אני לא רוצה להיכנס כאילו להשוואות, מה יש בתוך XYZ אצל אחרים, אבל אין ייצוג של נשים. אני רוצה לתת דוגמה, למשל, ודוגמה קצת, אני רוצה לקחת קצת נושא חריף, רצח נשים. הרי נרצחות נשים, דרך אגב, לא רק בחברה הערבית נרצחות נשים, אבל לענייננו נתמקד בחברה הערבית. נרצחות נשים בטענה שהן לא שומרות על כבוד המשפחה. עכשיו, לתנועה האסלאמית, כמי שרוצה לחזור למקורות האסלאמיים, לשריעה ולסלף, יש שם ברור מי שנואף או מי שלא מכבד את כבוד, מה לעשות? וזה בכלל לא לרצוח אישה. אז למה הם לא קמים ומשמיעים קול? איפה הקול שלהם? למה הם לא מדברים בדרשה של יום שישי על החוקים האלה? עכשיו, אני רוצה להגיד שבלד וחדש הם לא כל כך ליברליים בהקשר הזה מהם. לפחות אני לא שומעת את הקולות שלהם ואני אחראית לכל. אם יתנו לי 30 דקות, אז אני בפעם הבאה. אוקיי, אני לא רוצה שתפסיק אותי, כי יש לי עוד כמה נקודות שאני כן רוצה להתייחס אליהם. עכשיו לגבי התארים או בעצם הישגים של נשים, תשמעו, דוקטור מנה אמר שבעצם נשים הם אחוז מאוד גבוה מהבוגרות של תואר ראשון. עכשיו, ככל והוא, דרך אגב, הוא לא במקרה לא רצה להתייחס להתפלגות של המחלקות, כי ההתפלגות של המחלקות היא משעתקת את יחסי הכוח. אוקיי? זאת אומרת, ככל שאנחנו עולים בתארים לתואר שני ושלישי, מספרם של הנשים הערביות עוד פחות קטן. הפרופורציה של גברים יותר נמצאים בלימודי דוקטורט מאשר נשים. עכשיו, שלא לדבר על איפה המחלקות שבעצם מקנות כוח להיכנס לחברה ולצבור גם כוח כלכלי וגם כתוצאה מזה כוח חברתי ופוליטי. עכשיו, לגבי השאלה המורכבת, בעצם האם יש אחווה פמיניסטית? אני כן מאמינה שיש אחווה פמיניסטית, דרך אגב, ואני לא בעד הפמיניזם הפרטיקולרי למיניו, אבל אחווה פמיניסטית
היא צריכה להיות מתאימה גם לי. זאת אומרת, אם אני בוחרת, אני אומרת כפת מעכשיו, אני רוצה להוביל מאבק נגד רצח נשים בחברה הערבית. ואת כעדנה יהודית, חברה שלי פמיניסטית, שאני ואת מסכימות על דברים מסוימים, אני לא רוצה, אני מאוד מבקש, אני צריכה את התמיכה שלך מאחורי הגב שלי, אבל אני לא צריכה אותך בפרונט ליין, כי בפרונט ליין, פוליטיקלי קורקט עכשיו, את מזיקה לי מאשר, את עוזרת לי. למה? בגלל אותה מורכבות את דיברת על, אני דיברתי עליה, גם כן, למה אני לא רוצה להעיף מבט בשאלות. אבל מה קורה? מכיוון שהעמדה הפמיניסטית היא לפעמים הרבה התנסותית, למה את לא רוצה אותי? זאת אומרת, גם בכוח, אז בנעיינת אני רוצה להיות איתך. אני לא רוצה אותך, ותעשי לי טובה. זאת אומרת, גם תכבדי. אבל גם אני לפעמים מוצאת את הפמיניסטיות בעמדות כוח משחזרות באשכנזיות החלוציותיות הציונית ומנסות לכפות אותה עליי. ואני את זה לא רוצה. לגבי הפתרון. לפתרון, בוודאי יש פתרון. הפתרון הוא יצירת מרחבים בטוחים. המרחבים האלה שאנחנו נרגיש מספיק בטוח בכדי לדון בסוגיות שלנו. לפעמים, והרבה פעמים לבד, ולפעמים לחוד, לבד תוך דנים החברה הערבית. ואמרתי שהם לא צריכים להיות רק של נשים. אנשים, הגברים המנהיגים בחברה הערבית צריכים לקחת אחריות לגבי מה שהולך ובאמת לקחת אחריות על מה שהולך בתוך החברה שלנו. עכשיו, אני חייבת בכל זאת נושא נגוע בקשר להשכלה. אני רוצה להגיד לכם הרבה מההשכלה, ובעיקר ההשכלה שאנחנו רוכשות אותה במוסדות האקדמיים של האוניברסיטאות הישראליות, הן לא רלוונטיות לחיינו. הן לא רק לא רלוונטיות לחיינו, אלא הן לפעמים תכנים משתקים אותנו ומדכים אותנו. ולכן יש מקום גם ליצור מרחבים אלטרנטיביים, שאנחנו יכולים לבחון את החיים שלנו, את הרלוונטיות לחיים שלנו כנשים וכערביות לחוד וביחד. טוב, האמת שאני רוצה להתייחס לעניין של הכביסה המלוכלכת של מבט פנימה, מבט החוצה, מתי והיכן, אבל לצד הסבל, הדיכוי והכביסה המלוכלכת, יש עוד דברים חיוביים. אני חושבת שצריך להדגיש, וזה המסר שאנחנו המשכילות צריכות גם להדגיש ולשדר, גם לאוכלוסייה שלנו פנימה, גם לקהילה שלי וגם לאוכלוסייה שמתבוננת בי, היא שיש גם התמודדות, יש הישרדות, יש אסטרטגיות, יש טקטיקות ויש כוח. והמונח כוח הוא כוח משתנה, וכאן אני מתחברת לדברים האחרונים של פאטמה, ההגדרה של המונח כוח שונה אצל הישראלים, אצל המערבים, מאשר כוח בחברות, בחברות ערביות למיניהן. וכשאני מדברת על פמיניזם ערבי, פמיניזם אסלאמי או פמיניזם מקומי, יש גם בתוך הדיכוי, גם של המשכילות וגם של הלא משכילות, יש דרכי התמודדויות שהן ייחודיות לאותן נשים, שהן מפרשות את זה כסוג של כוח והישרדות שלהן בתוך הקהילה, שאולי עיניים חיצוניות לא יוכלו לראות את זה ככה. לגבי הנושא של דיכוי על ידי נשים, שזה מאוד מאוד הפריע לי, אבל זה נושא שמאוד מקומם ומפריע, שדווקא נשים שהן מדוכאות, מדכאות, אני נסמכת על יש כל מיני תיאוריות שמסבירות את זה, אבל אני יכולה להסתמך על תיאוריית השחרור של פאולו פררה, שהוא אומר שמדבר על היחסים בין המדכא למדוכא, בין האדון לעבד, והוא בעצם אומר ככה, המדוכא, השאיפה שלו היא בעצם להיות כמו העבד, להיות כמו המדוכא, כמו המדכא. כל עוד אותו מדוכא לא ישתחרר ולא יהיה באמת משוחרר, הוא ימשיך לדכא. וזה מעגל של מחזוריות שחוזר על עצמו. והשאלה שצריכה להישאל כאן היא מדוע המדוכא לא משתחרר. וכמובן שהתשובה ברורה לנו בגלל כל אותם המאפיינים החברתיים, הפוליטיים, הממסדיים והפנימיים שמדכאים מיעוט, מיעוט אתני שבתוכה גם מדוכאות נשים.
לגבי המונח השכלה כקדמה או השכלה כשחרור, זו בעצם תזה מאוד מרכזית שאני דנה בה גם בדוקטורט שלי, שעומד לצאת בקרוב. ההשכלה כקדמה, הפילוסופיה של החינוך ההומניסטי והליברלי בעצם מראה שיש קו ישיר בין השכלה ולקדמה, אבל לא מראה מה הם אותן ציפיות חברתיות, מגבלות תרבותיות, שמעיקות על לראות את ההשכלה כאיזשהו קו ישר שמוביל מהחשיכה אל הנאורות או אל האור. ולכן אני טוענת שההשכלה במובנים מסוימים היא השכלה, היא מקדמת, אבל התנאים שבהם נוצרת ההשכלה, התנאים שבהם ניתנת ההשכלה לא תמיד מתאימה תרבותית לקבוצות מיעוטים שונים, וכאן צריכים להתאים אותם על מנת שההשכלה תהווה קדמה. לגבי הנושא של הגבולות השבטיים וההיררכיה השבטית, כמו בכל חברה יש היררכיה שבטית בין שבטים מסוימים, אז גם לחברה הבדואית יש חלוקה שבטית בין שבטים בין השבטים הבדואים בתוכם לבין עצמם, ולכן נוצרים גבולות. יש גבולות שהם מותרים, יש גבולות שהם אסורים, כמו אצל היהודים בתחילת קום המדינה, כשיש את או עד היום אפילו החלוקה בין האשכנזים לספרדים, אז כמובן יש את הגבולות האלה גם בתוך החברה הערבית ובכל חברה. לכן הנישואים עד היום הם נישואים שהם אסורים. לגבי הנושא של מנהיגות נשים בדואיות, המנהיגות קיימת, וזה טבעי שבכל ארגון יהיו חילוקי דעות אידיאולוגיים או אחרים. אני לא כל כך בקיאה בפרטים, כך שאני לא יכולה לדון בזה, אבל זה נראה לי מאוד סביר וטבעי שיהיו חילוקי דעות כמו בכל ארגון אחר, כמו בכל ארגון פמיניסטי. זה ממש קצר, ואני תיארת לעצמי שלהציץ במספרים בשעה 6 בערב, זה לא היה כל כך מוצלח, אבל זה מה שאני יודעת לעשות. שאלת אותי גברת על סוכרת ועל הקשר להשמנה, אם הבנתי אותך נכון. מרת, הערת, ובצדק. ואני הקדמתי ואמרתי שהתנהגות בריאות מאוד, מאוד קשורה לכל הנושא של תחלואה שהזכרתי קודם, ולצערי אין מספיק זמן, אבל בהחלט הסיפור של הסוכרת שאני התייחסת אליו בדוקטורט שלי, הוא סיפור מאוד מורכב, אני צריכה שעה לפחות כדי להסביר אותו. לגבי דוקטור עדל מנה, אתה הזכרת את הנושא של ההישגים, ואני מאוד מסכימה איתך, מסכימה עם פאטמה שהתייחסה לפערים שהולכים ומתפתחים בין גברים ערבים לנשים ערביות בתארים שני ושלישי. אני חושבת שמה שמדאיג אותי ביותר בכל הנתונים שהצגתי היום הוא לאן נעלמת ההשכלה הזו, כי אם זה לא מתורגם בתעסוקה, ראינו שזה לא בא לידי ביטוי בתעסוקה, אז בהחלט התמונה היא עגומה ביותר, והתעסוקה והבעיות תעסוקה של נשים ערביות הן לא נובעות רק ממחסור בהזדמנויות תעסוקה, אלא גם לפעמים בגלל בעלים או בני משפחה שלא כל כך חפצים בתעסוקת נשים מחוץ ליישוב שלהם, וכפי שראיתי לכם, העדפה היא שנשים יישארו בתוך תחום היישובים הערבים במסגרת התעסוקתית. וכשאין תעסוקה אז אין נאות חברתי ואין נאות כלכלי ואין אליטה מן הסתם. ולגבי שיעורי תמותת תינוקות, תראה, בעולם הערבי וברשות הפלסטינית אנחנו יודעים ששיעורי תמותת תינוקות הם נעים בטווח מאוד, מאוד רחב ועצום. זאת אומרת, בדרך כלל אנחנו מודדים את זה כמותה של תינוקות מגיל 0 עד שנה ל-1,000 לידות חי. והטווח הוא מאוד עצום, אבל נקודת ההשוואה שלי זה לא מדינות ערב, אלא מה שקורה כאן בארץ, האוכלוסייה היהודית, כי אנחנו חיים בחברה במדינת ישראל, ואני לא הזכרתי את זה גם בפעת חוצר הזמן, אבל יש פערים גם בתוך החברה הערבית. השמונה מיטות ל-1,000 לידות חי, זה הממוצע הכללי. אבל בתוך האוכלוסייה הבדואית, למשל, השיעור הוא הרבה יותר גבוה, והוא מגיע ל-18 תמותות ל-1,000 לידות חי, שזה מאוד משמעותי. אז חשוב גם להזכיר את זה. תודה רבה. אני חושבת שסיימנו בזמן. תודה לכם.